אנחנו מאוד חשוב לנו האירוע הזה, אנחנו תמיד מחפשים מי יהיה האיש שלא נוכל להודות. אנחנו היסטוריונים ילידי הארץ, גם כשלמדנו שפות נוספות הידע שלנו לא שוטף. השפה הבינלאומית שכל הכנס שלנו התקיים בה היא אנגלית, אבל השואה לא קרתה באנגלית, היא קרתה בפולנית ובצ'כית ובסלובקית ובגרמנית ויידיש כמובן. עבדה. אז כל האוצר הגדול של מה שיש לנו מהשואה הוא כתוב בשפות שלא את כולם אנחנו בקיאים מספיק לקרוא לעומק או בכלל. והדבר שנתן לנו את המתנה, את היכולת לעשות את זה, זה איש אחד, שיגעון של אדם אחד עם הרבה חברים טובים ומצוינים, וזה יוסל קרמין, ואנחנו מזמינים אותך בבקשה על הבמה. יוסל'ה קרמין נולד בבוקובינה שברומניה, וביותו בן 11 גורש עם משפחתו לטרנסיסטריה, שם חיו בגטו כשלוש שנים. ב-11 במרס 1944, ביום הולדתו ה-14, שוחרר על ידי הפרטיזנים, וב-1948 הגיע למדינת ישראל הצעירה. הוא היה מראשוני קיבוץ מגן שבנגב המערבי. בשנת 1995, במהלך ביקור בארכיון יד ושם, התברר לקרמין כי אלפי עדויות ומסמכים מתקופת השואה ולאחריה, שנכתבו בשפות יידיש, פולנית ושפות אירופאיות נוספות, אינם מתורגמים לעברית. קרמין הרגיש שעליו לשנות מצב זה. הוא גייס כ-130 מתנדבים שהחלו לתרגם עדויות שואה מוקדמות אלו לעברית. בשני עשורים של עבודה הביאו קרמין וחבריו שיושבים כאן, חלקם, להנגשתן של מעל 10,000 עדויות שואה לחוקר ולקורא הישראלי, אותו חוקר שאינו בקי בשפות בהן נכתבו. על ידי כך מתאפשר לבועז ולי ולכל החוקרים לספר את סיפור השואה מנקודת המוצא של הניצולים ולשלב את קולם הייחודי בספרות המחקרית האקדמית. הפרויקט שהקים והוביל קרמין הפך לאחד המאגרים החשובים של עדויות שואה העומדים לרשות קוראי העברית, ובכך תרם תרומה שלא תסולה בפז למחקר השואה הישראלי. תודה רבה בשם כולנו. ואנחנו שמחים להעניק לך בזאת את אות נאמן זיכרון השואה לשנה זו. כן, ביקשתי לפני זה רשות הדיבור בשביל להתייחס לדברים של ידידי פרופסור גדעון גרייף שיושב כאן בהרצאתו על הזונדרקומנדו, ורציתי לומר כמה מילים על המפגש הזה בין הפרופסור לבין אדם מן השורה כמוני שעושה את עבודתו, כיצד זה נפגש, מה החשיבות של זה, ואנחנו מאז שנפגשנו, אנחנו ידידי נפש. ובכן, מה שרציתי לומר הוא דבר כזה. פגשתי עדות, מספר 320, בארכיון הוורשאי, ושם היה כתוב מעשה שלא פגשתי עד אז, ואני חושב שגם היום הוא במידה מסוימת עלום. ומדובר על טרנספורט שהגיע לאושוויץ של אנשים בעלי דרכון זר, ובתוך הטרנספורט הזה שמגיע ישר לתאי הגז, באולם ההתפשטות, כולם מתפשטים, ויש אישה
שמתפשטת לאט מדי לפי השקפתו של אובר שרפירר שילינגר, שהוא מפקד האס-אס במקום, הוא ניגש אליה לזרז אותה, היא זורקת את תחתוניה בפרצופו, שולפת את הנשק ויורה בו למוות. איש אס-אס, אמריך, רץ לעזור למפקדו, וגם היא יורה בו. מעשה כזה שלא שמעתי עליו ולא קראתי עליו, שמתי את העדות הזאת בצד. ובמשך הזמן הגיעו אליי עדויות נוספות, עם הזמן מארכיונים שונים, על אותה אישה מופלאה. בעדות הראשונה היה כתוב ששמה לולה ליפמן, שחקנית תיאטרון מוורשה. בעדויות האחרות שהגיעו לידי, היא הופכת להיות אישה אחרת. פעם היא רקדנית מספרד, ופעם היא זמרת מצרפת. בעדות אחרת כתוב שהיא התאבדה. בעדות אחרת שמה מופיע כפרנצ'סקה מן, וכל העדויות האלה ביחד, אחת לאחת במשך השנים, כי שמתי אותם בצד, אני קורא להם סיפורי אשת האגדה. התהלכה אגדה באושוויץ על אישה מופלאה, לא גבר, אלא אישה שהיא עשתה את המעשה הזה, וזה מהדהד, ואיש לא יודע, היה או לא היה. וידידי גדעון גרייף, שבניצוץ גאוני אחרון חיפש את הזונדרקומנדו שנשארו בחיים, כיוון שהם היו מנודים בעיני חבריהם כמשתפי פעולה עם הגרמנים, אבל הם היו אנשים שהסתובבו באולם, והוא ראיין, נסע לסוף העולם לראיין אותם. לא היה איש מהם שלא סיפר על אותה אשת האגדה, כך קראתי לה, לילה לופמן או פרנצ'סקה מן, והם אימתו, כן היה דבר כזה. והנה, המציאות הוכיחה, כן, אני פקפקתי, לכן אספתי אחת לאחת, והוא, בפגישתו עם האנשים של הזונדרקומנדו, שלא דיברו, כי איש לא שאל אותם, הם היו מנודים, שתקו, הנה כאשר הוא ריין ופתח את פיהם, לא היה אחד מהם שיאמר, כן, כן, היה דבר כזה באושוויץ. עכשיו אמר כמה מילים שהם מעבר לאושוויץ, מעבר לגדעון. אנחנו כבר האחרונים, ואחרינו תבוא הדממה הגדולה. אנחנו כבר האחרונים, לאט נעלמים ולוקחים עמנו את שתיקתנו, את זעקתנו. השיר הזה תמיד דיבר אליי, אך הפעם איני מסכים איתו. בזכותנו לא תהיה שתיקה. אלפי העדויות המתורגמות ידברו בעד עצמן. ידברו בשם הילד שאמו דחפה אותו לקפוץ מהרכבת, באומרה, קפוץ בני, כי אתה מוכרח להישאר בחיים כדי לספר לעולם מה עוללו לנו. ידעתי שמלאכת התרגום נעשית למען הדורות הבאים, על כן אני מודה למכללת הגליל ולעומד בראשה
בראש לימודי השואה דוקטור בועז כהן, שרק היום עשינו היכרות ראשונה איתו. שמצאו לנכון לציין את מפעל התרגום שלנו עוד בדורנו, כל זמן שאנחנו עוד חיים ויכולים לשמוח שזוכרים את מעשינו. תודה למשפחתי שיושבת כאן למעלה, שהגיעו, ולידידיי המתרגמים שיכלו להגיע לטקס. כיצד זה התחיל, שואלים אותי. באותו זמן, כאשר גיליתי שיש במטפי יד ושם ארכיונים של עדויות שנגבו מהניצולים סמוך לתום המלחמה עם חזרתם ממחנות המוות, עדויות האלה ניתנו בשפת המקור, פולנית, יידיש, הונגרית, גרמנית, שפות נוספות, שאלתי את ההיסטוריונית ביד ושם האחראית, כיצד סטודנטים, תלמידים וחוקרים יוכלו לגשת לעדויות, ותשובתה הייתה, מי שירצה לקרוא, ילמד פולנית. והתשובה ההיסטורית הזאת כל כך התהדה בראשי, מיד ושם ועד לקיבוץ מגן בנגב, שחשבתי, אני צריך לעשות משהו, צריך לתרגם, אני מחפש אנשים בשביל לתרגם את העדויות האלה. זה היה מעשה הצלה של הרגע האחרון לפני שיעלמו דוברי ההונגרית ודוברי הפולנית. זה התחיל עם שלושה חברי קיבוץ יד מרדכי וגלאון, וזה גדל בהתמדה, חבר הביא חבר ואח הביא אחות. המתרגמים היו פזורים בכל חלקי הארץ, והם עשו את מלאכתם בהתנדבות ובנאמנות במשך 15 שנה. במפעל התרגום וההדפסה שהסתיים ב-2009 השתתפו 156 חברים ותורגמו העדויות של כל הארכיונים שנאספו באירופה, למעלה מ-12,000 במספר. ואני קראתי כל עדות ועדות ועשיתי תמצית ורשמתי, ולא יכולתי לעשות אחרת, למרות זה שמאוד רציתי, כיוון שחשבתי, אני התחלתי, אני צריך לסיים את המלאכה כראוי, ואני למעשה צריך לחפש לקבל כאן פרס לא על מעשיי, אלא על זה שנשארתי שפוי. אני לא צוחק, לקרוא, למרות שאמרתי לעצמי, אסור לך להזדהות, אסור לך לזכור את הדברים אחרי שקראת, כי קראתי יום ולילה, יום ולילה. בסוף מצאתי פתרון, קניתי לי 4 עזים, וכאשר הייתי במצב גרוע, הייתי יורד לטפל בעזים. גדעון יודע את זה, הוא ראה את העזים במו עיניו, וכך למעשה ניצלתי. ועל כן אתה צריך להוסיף לי עוד פרס על היותי שפוי. אז תודה רבה לכם. אנחנו מזמינים גם את כל החברות והחברים לצוות שנמצאים כאן ועבדו יחד ותרגמו יחד במפעל הכביר הזה ששמענו עליו. אז בבקשה, מי שיש כאן, אנחנו לא יודעים לזהות. אז תבואו בבקשה לבמה, אנחנו רוצים... נעשה תמונה, בסדר, נעשה תמונה וגם יש
לנו משהו לתת לכם. רבותיי, מחיאות כפיים לאנשים שהשאירו את תיכון הצעה הישראלי. אנחנו מחלקים לכם מר. כל אחד יאמר רק את שמו בבקשה ומילה או שתיים אם אתם רוצים, בבקשה. אז אני מרים שמואל מקריית מוצקין, מפולניה. תרגמתי מפולנית. תודה רבה. אני... שמי מרים הראל, אני גרה בקריית ביאליק. אני תרגמתי מפולנית, מאנגלית ומגרמנית. והיא כתבה 18 ספרים, אם לא יותר. שבהם גם ספרות יפה וגם ספרות על השואה, כולל ספרי שירה. לפחות על מרים אני יודעת. שמי דן פיליפ, אם כבר הזכרת קריית ביאליק, אני מבוגרי קריית ביאליק, חבר קיבוץ להב בדרום, מתגר מגרמנית אבל יליד הארץ, אבל כיליד קריית ביאליק, ומי שיודע מה שהיה פעם ביאליק, הרשיתי לעצמי. אני ציפי חן מתל אביב, במקור מקרקוב בפולין, ותרגמתי מפולנית. שמי ראובן גיל, אשתי חדווה, אנחנו מתל אביב, קודם מקיבוץ מגידו, תרגמנו מפולנית, מיידיש, מגרמנית, וראינו את החשיבות של המפעל של יוסלה, ובאמת זו יוזמה בלתי רגילה. תודה. דבורה ויעקב האוזמן, תושבי יוקנעם, אנחנו ילידי הונגריה, תרגמנו בהונגרית כמובן, ורוצה להביע כל הכבוד ליוסלה על היוזמה החשובה. שמי דוב בר צבי, מנהל בית ספר בקריית ביאליק. תרגמתי מארבע שפות, מיידיש, מגרמנית, מרומנית, מגרמנית, ואפילו מצוענית. והונגרית, ואני נזכר, אני לוקח מכם שתי דקות, באחד התרגומים שנתקלתי, כאשר מישהו כתב קצין אס אס צדיק, איך ייתכן, תרתי דסתרי, ובכן, הקצין הזה הוא היה מפקד של אחד המחנות ליד אושוויץ. אני בעצמי ניצול אושוויץ. וכאשר העלו אותו לדרגה, הוא היה סגן מנהל של אושוויץ ליד המשרפות. כאשר הגיעו היהודים ההונגרים ובתוך המתחתם היו עוד לחמים, הוא לקח את הלוחמים ושלח אותם בחזרה לאותו המחנה שהוא יצא. על ידי זה הוא הציל את כל האנשים של המחנה הזה. לכן הוא הפך לצדיק. תודה רבה לכם. כל טוב. אני איתן מורדיש מיד מרדכי. יוסלה לא אמר, אבל המפעל התחיל מזה שהוא הביא את העדויות, ועל גב סוס הוא סיפר לי שקיים דבר כזה בנגב, ושם התחלנו להעביר את העדויות לקיבוץ יד מרדכי, ואחר כך הוא התפשט בכל הארץ. אני התפסתי, אני לא תרגמתי. אני כבר בעלה דיבר.
אני מצטרפת לדבריו של יוסל'ה כרמין. אנחנו כולנו בעצמנו משתוממים איך נשארנו שבויים, איך נשארנו אנשים שזוכרים ומקיימים את ההבטחה לאלה שצעקו אלינו, אל תשכחו אותנו, זכרו אותנו. ואנחנו עושים את העבודה, ואנחנו מאוד מאושרים לחיות בישראל ולעשות את העבודה.